שלום, אנחנו בגן גורו, לקחנו לנו יום חופש כיף באמצע השבוע ועומרי בא להכיר כל מיני חיות חדשות. הוא אומר שלום לקנגורו, זו פעם ראשונה בחיים שהוא רואה קנגורו. הוא רק רוצה ללכת לאזור מנוחה שלהם שאסור להיכנס. רגע, יש לי פה חבר שבא להגיד שלום. שלום. יש לי פה כמה חברים. היי, הם מתנשקים. אני מצלמת בווידאו. טובה, כמו שעושים לציפי. אבל אסור לזה שם חמודי. עומרי? והוא רק רוצה ללכת לאזור שאסור כמובן. ביי ביי. בוא קצ'קץ', תראה כמה קנגורים יש לידי. עומרי? בוא.